כן, היום אנחנו נמצאים... זה נקסומי. אוקיי, בסדר. בוא, את רוצה להסביר לי מה הבעיה? כן, אני מפעילה, המחשבה לא עובדת. בכלל? כן, אני תמיד עושה קוויק משין, אני אעשה ככה. זה הרעש שהיא עושה? רק זה? לא, הרעש זה המקרה. לא. כן, ואני מפסיקה ועושה ארור 3. ארור 3? כאילו, מה שלא, יש לנו את הפנקס. מה זה פה בפנים אבל? בגדים. בגדים. טוב, תביא לי רגע מגבת. טוב, כמו שאתם רואים, זהו, המכונה התחילה לעבוד. מי שצריך את השירות שלי יכול להתקשר אליי. אני מומחה לכל מכונות הכביסה והמייבשים. שירות אדיב ומקצועי ביותר.